את המתכון הזה לסמבוסק בג'אבן למדתי לפני כמעט 20 שנה מגיסתי אמליה. עם השנים דייקתי אותו עוד ועוד, ולמרות שיש כאן סרטון שלו בערוץ, הרגשתי שחובה לצלם אותו מחדש כדי לחלוק איתכם את כל הדגשים שהופכים אותו למושלם. נתחיל בבצק. נכניס לקערה כוס ו2/3 מים חמימים. 2 כפות שמרים יבשים ו2 כפות סוכר. נערבב היטב ונניח לתסיסה מספר דקות. איך יודעים שזה תסס? תראו את הבויות הקטנות על פני המים. נוסיף 1 קילוגרם של קמח מנופה. נרכיב את דבב על אישה ונתחיל ללוש על מהירות איטית. תוך כדי שהנוזלים נטמעים בקמח, נוסיף 2 ביצים בגודל לארג', 100 גרם חמאה חתוכה לקוביות, וחצי כוס של שמן. ברגע שהבצק יתאחד, נוסיף 1/4 כפית מלח ונמשיך ללוש 10 דקות רצופות. הבצק כבר אלסטי ונעים למגע, וזה הזמן לעצב אותו לכדור ולהעביר אותו לקערה רחבה. נכסה ונניח לתפיחה על עד הכפלת נפח. בזמן הזה נעבור להכנת המלית. אני משתמשת ב400 גרם בולגרית מעודנת מגורדת גס ו400 גרם גבינה צהובה מגורדת. יש כאלה שמעדיפים להשתמש בגבינה עיראקית וזה נפלא, כל אחד ודרכו. נוסיף לתערובת 4 ביצים בגודל לארג' ונערבב היטב עד שהיא אחידה. את המלית נשמור במקרר עד לרגע המילוי. הבצק שלנו כבר תפח וזה הזמן להוריד לו נפח בזהירות ולחלק אותו. שימו לב, הבצק הזה עובר התפחה פעם אחת ולכן חשוב מאוד לא למהר. תנו לו את הזמן שלו כדי שהמרקם יהיה אוורירי ומדויק. נחלק את הבצק לשני חלקים שווים, מה שיקל עלינו את מלאכת הרידוד על המשטח. נתחיל לרדד כל חלק בסבלנות מהמרכז כלפי חוץ עד שנגיע לעובי של בערך חצי סנטימטר. אם אתם מרגישים שהבצק מעט קפיצי, תנו לו מנוחה של דקה על המשטח ותמשיכו. עכשיו נקרוץ עיגולים. אני השתמשתי בקורצן בגודל 9 סנטימטרים כי אני אוהבת אותם קטנים, אבל אפשר בהחלט להשתמש בקורצן גדול יותר למי שרוצה. את עוטפי הבצק נסיר ונשמור לרידוד מחדש. העובי של הבצק וגודל העיגולים תלוי לגמרי בטעמכם האישי. אתם יכולים להחליט כמה גדול או שמנמן אתם רוצים את הסמבוסק שלכם. בשלב המילוי אני מוצאת שקל יותר להרים כל עיגול ליד, ככה הבצק לא נדבק למשטח. שימו לב לפרטים, לא ממלאים יותר מדי. אחרת הגבינה תברח החוצה באפייה. נקפל לחצי ונהדק היטב את הפינות. שימו לב, זה שלב ממש קריטי. וזו הסיבה שאנחנו חוזרים עליו פעמיים. כאשר כל הסמבוסקים כבר על המגש, אנחנו חוזרים ומעדקים שוב. לפני האפייה נמרח ביצה טרופה עם קורט מלח. התוספות מעל לשיקולכם. אני אוהבת לפזר סום ולבזוק מעט חוואג' לאפייה בשביל הארומה, ומי שאוהב אפשר גם קצת קצח. שימו לב, אין צורך בהתפחה שנייה. נכניס לתנור שחומה מראש ל-180 מצב אפייה טורבו עד שהסמבוסק שחום ויפה. אם יש דבר שאי אפשר להעביר בצילום זה את הריח, והוא פשוט מטורף. כל הבית מתמלא בניחוח מדהים, והסמבוסקים האלה פשוט נחטפים. אז רוצו להכין לכם תה כאב ושבו להתפנק עם סמבוסק חם. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם, בורא מיני מזרע.